מי שרוצה קלף למכירה, אני לא מוכר אותו כמו המשוגעים. צ'אריזרד, קלף במהדורה ראשונה, מי שיודע לבדוק ומי שלא. הנה אני עצרתי את הסרטון רגע, עכשיו אני חזרתי אליכם. אני לא כמו המשוגעים שמוכרים את זה ב3 מיליון, ב1,200,000, ב1,200,000, 900,000. אני ישראלי ואני גר באילת, אני מוכר את הקלף הזה ב$1,000, או כאילו 1,000 שקל. אז מי שרוצה 1,000 שקל אני מוכר את הקלף הזה, שיפנו אליי בתגובות. ביי. חברים, ביי היה לסרטון מקודם, הנה, ועכשיו עשיתי עוד קטע, והנה עוד מיו ופוסרות, אבל זה מסמל את המסע שלו, כמה ישנו ועתיקו ונדירו. אז זה הקלף, גם אותו, אבל אותו בפחות מ1,000, אותו אני מוכר ב150 שקל, או דולר, לא משנה לי. זה גם קלף למכירה, זה מה שיוצא שתי אלה. אם אתם רוצים עם הברזל, עם כאילו הברזלים, עם העטיפת ברזל הזאת, זה תוספת של 5 שקל, אז זה יהיה 155 שקל או דולר, וזה יהיה $1,005 או שקל. ויש לי פה עוד קלף, ועוד קלף, ועוד קלף, ועוד שנייה, ועוד קלף, ועוד קלף, ועוד, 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 ועוד. וזה הקלף הכי יפה פה. שנייה, אני אראה לכם. קשה עכשיו מעצבן. טוב, אנחנו לא באור, אני אראה לכם את זה בסרטון אחר, אבל זה גם קלף, וזה כל אלה, גם כל אלה, רגע, ויאללה ביי. יאללה, אני מעלה את הסרטון הזה היום. ביי.